יש רק מתחיל להתארגן, שמונה דקות עד שהמונית למטה, שבע חברים בלימוזיין. לפני שש בבוקר אני לא חוזר הביתה, חמש בחורות נכנסו לרחבה, ארבע שניות נכנס למות של מכונה, שלוש מאות תפוסות, שתיים בתמונה. חייב לאמר על האחת הנכונה, חייב לאמר על האחת הנכונה, חייב לאמר על האחת הנכונה. שתי אפשרויות פה לידי ברונטה, זורק את הכדור, מנצח ברולטה, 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 ברולטה.